חברים, היום אנחנו בעוד סרטון של רייבלס. אנחנו הולכים לשחק היום עם כל נשק שהבן אדם הקודם שיחק. אז אנחנו עושים את זה, תסתכלו. כשאנחנו בזה, אנחנו יכולים לבדוק ככה את הסקריפטים שלו ומה הוא משחק. זה עם זה או עם זה. זה שאנחנו יכולים לבדוק, ואז אנחנו נעשה את מה שהוא שיחק איתו הכי הרבה. כלומר, מה שהוא שיחק איתו הכי טוב, הכי הרבה. נזכיר לכם שעוד מעט יש חשיפת פנים. אם אתם רוצים שיהיה חשיפת פנים, אני אעשה את זה עוד שבוע, רק אם יהיה לנו בסרטונים, כל סרטון שלי מעל 20 לייקים. איזה חובה לכל סרטון בערוץ, כן צ'אט? אז עדיף לכם להתאמן, לדפוק לייקים מלא משתמשים. אז הלאה יש לנו מישהו, זה הבן אדם נותן שלח לבקשת חברים ונותן בלוג, זה כיף. וואו, זה כיף. היינו מתחילים על לוט שאני רוצה, לא שיהיה לנו סקריפטים צ'אט, כי אני עצבן מאוד. אוקיי, אין לו סקריפטים, אבל אין שומע טוב, לא יודע מה זה. צ'אט יש לו איים מטורף, כאילו פשוט עושה משתמש חדש, פשוט יש לו איים מלידה. זה מלא. רק 50, למה להיות איזה 1000? להפסיק את הסרטון, אבל אין אותי פה. אז חבל. אתם רואים? אין סיכוי שאין לו סקריפטים. אין שום סיכוי שאין לו אימות או שהוא משתמש מטורף. וואו, מה זה אחר הזה? לא צריך לעשות כלום. זה קשה לי באמת. באמת הוא פשוט פוגע כל ירייה, אני לא מבין מה זה. או שיהיה גם לא חשיפת פנים, חייב לומר. יש סיכוי שבסרטון הזה יהיה 100 לייקים. גם אם לא, אני ממש רוצה כבר לעשות את החשיפת פנים. אז אולי יהיה היום, ואני גם יודע איך. אני אתחיל לצלם לכם דרך המחשב. אתם לא תראו את זה ככה. אבל שאין לי איך להעביר נתונים. עכשיו זה מציג. כאילו להעביר את זה. אוצ'י. אתם רואים שאת זה לא איים. שיש לבן אדם נורמלי. משחק רייבלס ברמה 3. זה בין הפעם הראשון שבו אמור לשחק. לא נעים אחי, לא נעים. זה לא היה נוקסקופ הכי טוב שלי, אבל די משהו יפה. זה קרוב לעוד נוקסקופ. אחי, אל תתעסק איתי הטם על יבן זונה. איזה גרוע אני. רגע, זה או שהוא מנצח את כל הרעיונים או שאני. וואו. אני צריך לפגוע בו עם הסנייפר. אני לא פוגע בו עם הסנייפר, אין לי מה לעשות. הוא מטורף מרחוק, ואני די. אם אני אתקרב עליו, הוא יפגע בי באוויר. אבל תלוי איך אני אתקרב אליו. אין לנו זמן בן אדם ברמה 3. תסתכלו, אני הולך לפה. אני מוריד לו את החסימה. הולך לפה, ואז לפה. זה העלות שלו, מה אני מצפה? רמה 5. אז צ'אט, אנחנו הולכים עכשיו להיות נגד הבן אדם אחר. העלות של ההתחלה.
יש סיכוי שאני גם אהיה מישהו רמה 100, כי אני רמה 104. כל פעם שהייתי שחקן RPG לארגנו, ואפילו הייתי משתמש עם סכין על היום. לפני איזה חודש נכנסתי חזק לסכין. אני יודע להפליץ מהרגל, שיט. גם היד. תשמעו את זה. לא דרך ש... אני הדפקתי באופן אמיתי. אם הוא מסתכל עליי דרך הקיר כזה, אז אני דופק לו את הסנייפ. אני דופק לו AR. איפה זה? איפה זה? סליחה שהפלתי אתכם. כן, זה אמר שהוא יהיה. שזה עם חרגול. השטג חבר'ה, עם חרגול. אני כזה עם חרגול, אני כל הזמן מפיל אתכם, פשוט גורם לי לשחק. כן, זה רק כמו שאני דופק לו גורפים לפנים. אני פשוט אשתמש 900 פעמים עם דאבל ג'אמפ. לא להתעצבן. אם זה יותר טוב ממני, אם לא יותר טוב, לא להתעצבן. פאק, אני רגיל שזה עם הסכין. אוקיי. שיט. אין לי כוח לאנשים טמבלים כאלה. מה אם אתה גבר? מה לעשות? זה חזק ממני, הוא זיין אותי. הייתי חייב טיפה גם אני. חייב טיפה לגרום לזה לפקוט. אוי, מה הייתי פה מאוד? הוא שחקן טלפון, יש לו עם מסטיס. לא להתעצבן על זה, לא להתעצבן. Machito, machito. So, איך אני מפספס את זה? די. למה אני אעשה לו? גרון שהתחלתי ככה בקיר. אני יודע איך לשחק גבר. רוצה כמו איזה טמבל. זה מצא שהוא לא פגע בי. לא נעים, אחי, לא נעים. אתם את זה? זה נקרא לא נעים, ויאללה ביי.